אז סטורי, בוא נדבר על סטורי. כמו שאתם רואים, בזכות ה-AI אין באמת מומלץ בחום למי שעדיין לא שם, אז לגשת. דרך אגב, כל המצגת היא בקנווה, וגם הדבר הזה בקנווה. לא הייתי צריך לצאת מקנווה כדי ליצור את התמונה הזאת, תעשה לי חבדניק, מציע דוכן לאנשים לצלם סטורי. כן, נותנים רק את צדיק. זה תף. יופי, תודה רבה. אמרת לקנווה. קנווה. ה-AI של קנווה אמרת? כן. זאת אומרת, הכל בקנווה, זאת אומרת, התמונה הזאת זה בתוך קנווה. מה שנקרא תמונת קסם, מדיה קסם, ככה זה נקרא. יש שם אופציות מדהימות. אז כל זה לא צריך אפילו לצאת החוצה. כל כך, הסלוגן, אתה יודע, יש כל כך הרבה רעיונות, וזה מתאים לי, בגלל זה הבא בתור זה מה הסטורי שלך. לא יכולתי להכניס גם מה הסטורי שלך, ובעצם זה הסיפור שלנו, אוקיי? אז מה הסטורי שלך, וגם כבר חזותית שיהיה לכם בעיניים, כשנדבר על סטורי מעכשיו, בחוויה האישית שלי, שאני מדבר על סטורי שלי, ככה אני אתחיל, זה, בסדר? זה הדבר הזה שאתם גוללים ורואים אותי פה, ונכנסים ורואים את כל הסטורי של כל החברים, זה הסטורי שנדבר עליו. אז כאילו סגרנו את הנושא החזותי, כשנדבר סטורי, מבחינתי, שוב, כל מה שנדבר זה נכון לסטטוס בוואטסאפ, מאוד נכון למי שאין לו פייסבוק, סטטוס בוואטסאפ עובד מעולה, זה נכון גם לאינסטגרם כמובן, אבל אני בחוויה שלי מאוד חבר טוב, כבר שבועיים, מאז שחזרתי כל יום, אני חבר טוב של הסטורי פה. יש מישהו שעוקב אחרי, שיצא לו לראות סטורי שלי? כן. יופי, שמח לשמוע. מעולה. ואז לפני שאני אתחיל רגע, מישהו שכבר פה, מישהו שעשה פעם סטורי לפייסבוק, שירים את היד? מצוין, ועושה המון. אפילו יותר מאחד ביום. אוקיי, ווידאו? סטורי בווידאו? רק תמונות. אוקיי, זה סדר גמור. ותמונות ושרון גם וידאו. מעולה. אוקיי, מצוין, נדבר פה על הוידאו. אולי זה באמת הצעד הבא. טוב, טיפה על הסטורי שלי. אני ממש חזרתי לפני 3 שבועות, אחרי 260 ומשהו יום. חזרתי שוב, זה סבב, זאת אומרת, אחרי סבב שלישי, כמובן היה לי חודשיים בבית פעמיים, וגם שם כל פעם חזרתי אחרת, שיניתי את העסק הוא אותו עסק, אבל קצת שיניתי את הכיוון כל פעם, וגם עכשיו שיניתי, אני ביחד עם עמית, אמרתי רגע, לראות שהפעם זה יחזיק מעמד, גם יש לי עד חודש מאי, עד הסבב רביעי שמחכה לנו. אז הסטורי שלי הוא בעצם שאני חוזר, והרבה זמן לא שיווקתי בווידאו, אני אישית מאוד אוהב וידאו, מבין את החשיבות וגם טיפה ניגע בזה, ואני אומר, מאיפה אני מתחיל? זאת אומרת, אז יכול להיות שיש פה עוד אנשים ששואלים את אותה שאלה, כי הם פשוט, מאיפה אני מתחיל וידאו? בסדר? אחרי שכמובן אני אמרתי, ניתן נגיעה של למה זה חשוב וידאו, בהקשר ככה של מטריצת השיווק, אז כשאני רגע אומר, הוידאו הוא חשוב, הנחת יסוד שיש בו הרבה יתרונות וזה, רגע שנייה, אני אומר איפה זה פוגש אותי, אני עכשיו רוצה פיזית לעשות סרטון, ואני מגיע מהמילואים, וכמה שאני צלם והכל טוב, עדיין אני מתחיל מאפס. וכשאני ניגש לוידאו, אז מה הקושי? הרבה זמן שלא שיווקתי בוידאו, בסדר, המשפט הזה, קחו אותו לכיוון שלכם, כל אחד אם הוא לא שיווק בכלל. מה הקושי? אני בא ניגש, ואם הייתי, לא רשמתי את זה פה, אבל לאט לאט כאילו ככה מתפתח אצלי איזו גישה יותר מסודרת, כמו שעמית עושה, אז אם אני לוקח כמו אצל עמית את הבשל, בעל עסק, השירות, הלקוח, שוב, בעל עסק פה, לקוח פה, השירות שמחבר ביניהם, למי שלא מכיר, אני מצפה, זה בעל פה צריך לדעת את זה, בסדר? אז גם כשאני עושה וידאו, אני מחלק את זה גם ל3, מאוד קל לתפוס את זה, יש אותי, יש את העולם שהולך לקבל את הוידאו של לראות אותי, איזה פחד, אולי איזה כיף, ויש באמצע את התוכן. אז אם תשימו לב, זה גם די מסודר ככה, אני כאילו על התוכן. אני רוצה לעשות וידאו, אבל מה לדבר? זה יעניין אותם? האיכות, מצלמה, יש הרבה התמקדויות בקטע של מצלמה לא מספיק טובה, וידאו, חזרתי עכשיו מהמילואים, מאיפה, אז בסדר, לי יש ציוד. אבל כאילו להתחיל להרים, לחבר את הציוד עכשיו, וכמובן, מה העולם יגיד, איך יקבלו את זה? זה כמובן נראה לי, כולנו מכירים את הדבר הזה, וזה שאני בא אחרי נומי, זה באמת, זה מכין טוב, שורדים על נוכחות, זה ממש. אז אני לא צריך יותר לדבר על זה. בואו נדבר רגע על הצד השני של המסך. נגיד והעליתי סטורי, מי רואה את זה? למה אנשים רואים סטורי? רק כדי להבין את האיכות שנקראת סטורי, בסדר? זו הרצאה, למה סטורי? אז למה הקהל צופה בסטורי? אז אנשים
מעניין אותם, כשאני לפחות עובר על הסטורי, אני מסתכל על אחרים, מעניין אותי מה הם עושים ביום יום, אבל זה לא בדיוק מה הם עושים ביום יום, כמו, מעניין אותי הרגעים, ההיילייט, נקראתי את זה פה, בסדר? הרגעים שהם מוצאים אותם כרגעים מיוחדים, ודווקא בפשטות של החיים. זאת אומרת, אני לא מצפה לראות בסטורי, עכשיו סרטון של מישהו מעביר איזה מסר, בשוטים שונים, פתאום הוא ליד השולחן, פתאום, אני לא מצפה לראות פרסומת, אני מצפה לראות תמונה כמו שנעמי משתפת נכון? בטח מנסים זו תמונה כזאת של סיימתי פגישה, אולי איזה צילום מסך זום, או בדרך כאילו אנשים אני עוד שנדבר על המשפט הזה, אבל שרגעים הפשוטים כאילו יש להם ערך, פתאום אני קולט, אני בסטורי, ואני רואה של אנשים, וואלה, יודעים להעריך את הרגעים הפשוטים האלה של נסיעה ברכבת בבנימינה, אני משל של בנימינה, גם זה היה לי מאוד חשוב בווידאו לתפוס, שרואים את השל בנימינה, שיבינו את הסיטואציה. אז מצד אחד אני אומר, יש פה משהו צהוב, כן, מעניין אותנו לראות מה קורה אצל האחרים, ההשוואה שנעמי דיברה אצלה, אצלם יותר מעניין, כי הם מעלים סטורי, אני לא מעלה סטורי, אצלי אין לי מה מעניין לשלוח. מצד שני, אני חושב שיש משהו מדהים ביכולת, בתודעה הזאת, להעריך, לתת ערך לרגעים שבחיים. וסטורי, זה בדיוק זה. אוקיי, מקום טוב להתחיל בווידאו, אני באמת, שוב, אני כבר שבועיים התחלתי תהליכים עם, אני מה שאני עושה בעסק, אני עושה הרבה דברים אני לא עושה, כן, פונים אליי בלי סוף, מה שאני כן עושה זה מלווה בעלי עסקים לשווק בווידאו, זה מה שאני עושה, ואני ממש מגלה את הסטורי, אני לקחתי לעצמי אתגר כל יום מאז שחזרתי לעלות סטורי, ולכן משתף אתכם באתגר של עצמי, ומאז אני מצרף את המלווים שלי לדבר הזה, ואני רואה כמה זה מקום נכון להתחיל בו, אם למישהו פה היה מחשבה של כן וידאו, לא וידאו, אז תכירו את הסטורי, אני חושב שהוא מאוד משחרר. למה הוא משחרר? כי ברמת התוכן, אתה לא צריך להכין מראש, איזה הרצאה אני הולך להעביר להם עכשיו בסרטון. אתה לא, כל הקטע הוא, זה השיתוף האישי, מאחורי הקלעים, אוקיי? התוכן זה אנחנו, עוד שאז זה מתחבר למטריצה. התוכן בסטורי הוא אנחנו. איכות הוידאו והסאונד, חבר'ה, לא צריך חצובה ולא צריך מיקרופון, ואני מת על הגאדג'טים, ואני אוהב טכנולוגיה כמו אלי, יש לי המון. ועדיין אותנטי, לא צריך, אני גם מדבר פיזית, אני מדבר ככה לטלפון, מה שנקרא ולוג. בסטורי, אני בלי מיקרופון. סטורי, כשאני מעלה סטורי, באופן של סטורי שאני משתף מהחיים שלי, שומעים. גם אם אתה עומד לי פה מחוץ לרחוב. ברכבת, זה היה קצת יותר בעייתי, אתה צריך לתפוס את הרכבת שהיא לא נוסעת. אבל זהו, זה רק כשאני עומד ליד הרכבת. כל היופי, אתה יכול לוותר על המיקרופון, ואני פרפקציוניסט, אתה יכול לוותר על הסאונד, ובתגובות, זאת אומרת שלא שהסאונד לא איכותי, אני רק אומר, לא צריך, כי הסאונד מספיק איכותי, כל טלפון קולט אותך טוב בווידאו וסאונד, מבחינת תגובות, מה יגידו העולם? אז אני מאוד אוהב את התמונה הזאת, לי זה די חדש, בסדר? אני מקבל הרבה תגובות על הסטורי שלי, ויש אחרי 24 שעות, הסרטון סטורי נעלם, סטטוס בוואטסאפ נעלם, ואז מה שקורה, אני רואה תגובות, טובות או לא טובות, זה לא משנה, אבל אני לא יודע, כאילו, אני רואה שמה שמגיב עליו כבר לא קיים, כבר לא שם. אותי זה משחרר, יכול להיות שעמית יגיד לכם, אוי ואבוי, מה פתאום, יש לכם סרטון טוב, למה שהוא ייעלם? אבל אותי בתור התחלה, זה מאוד משחרר, שאני עושה, משחרר לעולם 24 שעות, מי שיספיק לראות יספיק, מי שלא לא, זה בדיוק. היה לי לקוח או לקוחה, אני לא זוכר מי זה היה, שנמנע כל זמן מלפרסם, וזו הייתה הפריצה. לעשות סטורי, אוקיי, זה נעלם אחרי 24 שעות, אז לא נורא. זה מאוד משחרר, מאוד. אני כאילו עכשיו העליתי הבוקר, מחר אני מסתכל, וזה כבר לא שם מחר. שוב, אני לא רוצה שתהיו שם בכל זה לא התודעה האידיאלית, אבל אנחנו פה על ההתחלה, כן. כמה אתה שבלון, כלומר עכשיו העלית הבוקר, היה לך רעיון יפה, בצהריים, וואלה, לא עכשיו עוד, כאילו... תעשה עוד סטורי. תצא מהמסגרת, תגיד אחד ליום, זהו, לא, תעשה עוד סטורי, נפלא, אם התלהבת על העיקרון, תרוץ איתו. היתרון הכי גדול, באמת הכי גדול שאני אומר את זה למלווים שלי, המגמת שיפור זה מטורף. כשאתה מגיע, בגלל שכל כך קל ליצור סטורי, אז אני יוצר סטורי אחד ביום, או יהושע רוצה ליצור 2, גם מעולה. ואז מה קורה תוך שבוע? זה עיקרון שריר, מבחינתי כן, התנועה הזאת, הטלפון לא עליי. התנועה של להוציא את זה ברכבת, צריך ללמוד אותה. אז אחרי שבוע שאני עושה ככה, זה בשלוף. אני אומר לכם, אני כבר באוטו טיוזדיי, גם אני מוציא את הטלפון בקהילה שם, באירוע הקהילתי. כן, אז התנועה הפיזית באה בקלות.
המודעות לתעד את העשייה שלנו, זה טיפ בכלל, בסדר? חבר'ה, לתעד, אתם עושים דברים כאלה נפלאים. אם הייתי פה מעביר את הסדנה, ולא הייתי מצלם עכשיו, הייתי אוכל את עצמי כל הדרך ברכבת חזרה. איך לא צילמתי תמונה, איך אין לי וידאו. אז המודעות לתעד, היכולת לזהות רגעים של ערך, שזה דעתי מתנה שנעמי יכולה לתת לכולנו, הנוכחות הזאת, כמה ערך יש בפעולה הכי פשוטה שאני עושה, בסדר, זה התמונות בגלריה, התרגיל שעמית נתן עכשיו, והשיפור, וזה כבר המקום שלי, שיפור הדרגתי של עריכה, תוכן ויצירתיות, זה המקום שלי, שאתם תרצו יותר ותבואו ותיקחו איזה קורס, תיקחו איזה פוסט שלי, תיקחו תוכן של ליצור, לשדרג בעצם, שכל כך קל ליצור סטורי, אתה אומר רגע, אולי אני אעשה הפעם איזה אפקט, אני אכנס לקאפ-קאט, פה אנחנו כן נעשה משהו, כמה זמן נשאר לי? 5? 3.5 דקות? אז אנחנו לא נעשה את זה. טוב, רק רציתי לראות, זה ממצגת אחרת של סטורי, רק לראות אני אעשה רגע קדימה, אין לנו זמן לזה. טוב, אז למה סטורי? אני מסכם רגע את היחידה שעשינו. 1, אימון אישי לחיזוק המיומנות לשווק בווידאו. אני באמת שואל רציני, כאילו רק תנו לי ככה, קראתם את המשפט הזה, כמה, באמת אני עכשיו שואל שאלה, כי זה סקר שאני עושה עכשיו, מ-1 עד 10, כמה מעניין אתכם כבעלי עסקים, למיומנות לשווק בווידאו. באמת, אפשר רגע לעשות סבב זריז מ-1 עד 10, אני אומר לכם, הסטורי הוא כלי טוב לדבר הזה, אבל זה מעניין אתכם בכלל לאמן את עצמכם בווידאו? אישית כאילו? 12. 1 עד 10, כמה וידאו, כמה מעניין אותך להיות טובה בווידאו, ולשווק בווידאו, שרון. אוקיי, מעולה. 8. אני לא באירוע שלי, בכלל. לא באירוע, גם לא ברצון, כאילו? אני לא אוהב להיכנס בכלל ביום, כי זה מצריך עכשיו להיות בראש, להחזיק איזשהו ריבוע בראש לדבר הזה, ואני לא רואה שאני... אוקיי, גם ברמת הסטורי. אוקיי, התרגיל שעוד 2 דקות יהיה, זה בדיוק לזה. אני נראה לי 9, אני מאוד אוהב את זה, אבל אני עוד לא שם. אוקיי. 10. 10, ונעמי? 5. אוקיי, מגוון מאוד. תקפתי בכוונה פה, כי נראה לי שפה, מי שיגיד לי פחות מ10, או יגיד לעמית, אוי ואבוי לא. למה סטורי? כי בסוף יש פה כלי, עזבו רגע אתם תהיו טובים בווידאו בזכות הכלי הזה, ואתה תמצא את המשבצת שזה ייכנס, אם תראה שזה קל, וזה זורם לך. אבל לקדם את הלקוח, מסע להיות לקוח שם בגדול, אם אני מסתכל על המטריצה, סטורי יושב על המקום הזה, ברור שקיצור אפשר לחפור ולראות איך הוא בהכל, אבל כמו שהוא, אנשים מכירים אותנו אישית, רואים אותנו, שומעים אותנו, רואים אותנו במשרד שלנו, מבינים קצת איך השירות שלנו נראה, איך הבן אדם, איזה אנרגיה הוא הולך לתת לי בליווי, ובעצם להכיר, לאהוב, להאמין, באמת המקום הזה, התוכן זה אנחנו. בגלל זה תשחררו מהתוכן, התוכן זה אנחנו, וזה עוד 24 שעות נמחק. טוב, אני רציתי שנספיק לעשות סטורי, ולעשות את הקפשנס, נראה לי שלפי הזמנים, אנחנו לא נספיק. כן, הבעיה שעריכת כתוביות בקפשנס מגיעה אחרי שאתה מצלם משהו. טוב, נעבור לבא בתור. אנחנו יוצאים להפסקה, אפשר לדבר על ההפסקה כבר? יפה. טוב, אני אשאיר את הקפשנס, נראה איך נשלים את הקפשנס, את הכתוביות, כי הסרטון שהעליתי של 1.5 דקות של קפשנס, זה טוב, העליתי את זה בקבוצה, זה אחלה, אבל אין כמו לעשות את זה ביחד, ולהראות לכם אחד, כאילו להראות את זה ביחד, איך עושים את זה. אז ככה, באמת, אני לוקח שנייה את הטלפון שלי, אנחנו מסתכלים, ופשוט משתפים את הרגע. אז הנה דוגמה, שלום חברים, מה שלומכם? אני כרגע נמצא בחיפה, באמצע הסדנה שאני מעביר, ואני מתעסק בטלפון בסדנה שלי, בעצם זה מה שהעסק שלי, בעצם זה העסק שלי, להתעסק בווידאו בסמארטפון. אז מה הולכת בסדנה? מה יהיו תגובות? מעניין מאוד, גם אני מחכה לשמוע. אוקיי, באמת לנסות לתעד את הרגע, לשתף מהרגע. יש פה רעיונות הרבה יותר פשוטים, לדוגמה, מה עשיתי? מאוד מצפה לי היום. היום קמתי בבוקר, נסעתי ברכבת, הרבה זמן נסעתי ברכבת. כאילו באמת דברים כאלה פשוטים, וזהו, סיימתי את עצמי, אני יכול ללחוץ פה הפסק, מה שרציתי לראות לכם, כלי של להוסיף כתוביות ב2 דקות, שנראה לי זה משהו שמאוד מאוד יכול לתרום לכם להרבה דברים, בטח לסטורי, ובטח שאנחנו רוצים כתוביות, כי אנשים בסוף צופים בזה ברכבת,
בדרך חזרה מהסדנה, והם שמים את זה על השטק, וכשיש סטורים כתוביות, הם מקבלים את כל הערך של הסטורי שלכם. לכן אני לדעתי טיפ של כתוביות הוא טיפ ממש חשוב. לגבי רעיונות, לגבי רעיונות, הנה יש פה רשימה של רעיונות מאחורי הקלעים, שאלה ותשובה, שאל אותי, יש לי איזה כלי שעכשיו הולך להיות בדיוק במקום הזה, ליצור תסריטים, אז בגדול, אני אחזיר את זה, טוב, בגדול, אנחנו יוצאים להפסקה,